תשבי, מה זה הרעש הזה? תניחי. אוקיי. נילי, איתך שתעזרי לי לנקות. צריכה לעשות אבק. אוקיי. מה זה לא מחר, תדליקי מפה. אוקיי. אוף, אני מה זה החוצה ממבחן מחר? אני חייבת להירגע. אוקיי. אוקיי. נו. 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 אוקיי. נילי, מה את עושה? מטפלת בבעיות שלכם. מה זאת אומרת? עץ אחד בקרבת הבית חוסם רעשים ומשמש כקיר אקוסטי. עץ אחד מוריד טמפרטורה ומשרה אווירה של קור. עץ אחד מוסיף שמחה ורוגע. וואי, תודה. אבל מה עם האבק? עץ אחד יכול לספוג בשנה כ-20 קילו אבק. זה רק עניין של כמה שנים. עץ אחד יכול לעשות כל כך הרבה. אוקיי.